ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב לכם, אנחנו ספורט ברשת בשידור חי הישר מאולפני רדיו חיפה. אתם יכולים לשודר בדף הפייסבוק ספורט ברשת, אתם מוזמנים להצטרף, וכמה בדף הפייסבוק של חדשות 0404, באתר אינטו באפליקציה של רדיו חיפה, בדפי הפייסבוק של רדיו חיפה 107.5, אלי רק שומעים את זה, תלמיך, בדפי הפייסבוק של רדיו חיפה ו-107.5 והפאנל, וכל קבוצות תועדים הגדולות של מכבי חיפה, הפועל באר שבע, בכוונה אני מזכיר גם את הפועל באר שבע, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, בית"ר ירושלים, הפועל חיפה ועוד. ערב טוב לך אלי לבנטל. הלן, ערב טוב. ערב טוב לך ניסן קניאס. ערב טוב, ערב פחות טוב, אבל כן, מקווה שיהיה טוב. כן, אנחנו במתח לקראת השעה שבע, שבה אנחנו נדע סופית מה לגבי חומרת הפציעה של מאור בוזגלו. אבירם היה להפקה והביצוע הטכניקן באולפני רדיו חיפה. אבל לבנטל, בתור שחקן, אתה בטח יכול לומר לנו איך אתה, מה אתה חושב שזה שמע, קודם כל, המילה הראשונה זה עצוב. עצוב לשחקן. ורפואה שלמה למאור, רפואה שלמה. עצוב לשחקן, עצוב למשפחה. שחקן שעבר את הפציעה הזאת כבר, ועם חס וחלילה, ואנחנו כולנו מתפללים ומקווים ואוהבים את בוזגלו, ואין הרבה שחקנים ברמה שלו בכדורגל הישראלי, וחבל לאבד אותו. מתפללים שזה לא יהיה כל כך קשה, עצוב מאוד. מצד שני, מקצועית, אמרתי מקודם, אני חוזר ואומר גם עכשיו, מכבי חיפה לא תיקח חליפות עכשיו, השנה, מכבי חיפה גם לא תירד ליגה. הפציעה הזאת, גם אם הוא לא יוכל לשחק, לא תשנה הרבה במכבי חיפה לשנה הזאת, אולי תשנה לשנה הבאה. כן, אנחנו שזה באמת פציעה שהשיקום שלה יותר קצר מהפציעה הקודמת, ושהוא יוכל להכין את עצמו טוב לפתיחת המחנה אימונים של העונה הבאה. זה עצוב, באמת עצוב. אני אוהב את הילד הזה ומכיר את המשפחה טוב, וליבי איתם, מחזק אותם, ואני מקווה מאוד שהבשורות שיצאו משם היו מעודדות עד כמה שזה ניתן. כן, ואנחנו נאפשר גם כמובן למאזינים לשוחח איתנו כאן, בעקבות הדברים גם שאמר אתמול יעקב בוזגלו, ההתנהגות של אוהדי באר שבע. שנייה רגע, אנחנו כמובן אפשר להשאיר הודעות ומספר טלפון, כמובן בדף הפייסבוק ספורט ברשת, אוהדי מכבי חיפה, אוהדי הפועל באר שבע, אוהדי ספורט בכלל, מה אתם אומרים על מה שהיה אתמול, הפציעה של מאור בוזגלו, הדברים שאמר יעקב בוזגלו, הדברים שנאמרו בכאב, אי אפשר לשפוט אותו, ובאמת יש לי חברים רבים שיושבים דווקא ביציאה של הכבוד שם בבאר שבע, והם מאוד אומרים שרוב הקהל הוא כן מחא כפיים, היו כמה פרחחים כאלו, לא מעט, כעידוד מחאו כפיים כמובן, כן. כעידוד למאור בוזגלו בהחלט, כן. שמחאו לו כפיים, והיו כמה פרחחים, לא מעט, שצעקו את המשפט הלא יפה, בוזגלו מת, לא יפה, צריך להוקיע את זה. נורא. אבל אין מה לעשות, כדורגל הוא כזה. אני רוצה לגעת בנקודה אחת שהיא כוללנית מאוד. תרבות הספורט במדינת ישראל, נכון. כשאנחנו מדברים, שאנחנו משחקים באירופה, ואנחנו הקבוצה הליגה שהיא ברמה שישית באירופה, אנחנו מבחינת הקהל והאוהדים, אנחנו נמצאים בתחתית של ההתנהגות. אני רוצה להזכיר גם לאוהדי מכבי חיפה את יוסי בניון שהגיע לפה, גם אנשים כן, שנתנו... כן, אבל אף אחד לא צעק לומד, וגם צריך לא, להבין... לא, אנשים שנתנו במועדון שנים לטובת המועדון, צריכים לזכור אותם, וגם אם באיזשהו שלב היו קצת פחות, אני חושב שצריך לזכור אותם, לתת להם כבוד, ואני חושב שגם בזה אני מקווה מאוד מאוד שנשתנה באיזשהו שלב. הלוואי. רגע, בוא נתעדכן קצת. שמעון אלה בדידיעות החוב וויינט, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב, חברים. וכולם במתח למעשה. בשעה שבע אנחנו נדע פחות או יותר, נכון, בשבע נדע למעשה את תוצאות הבדיקה. אין שם דויקת, כן, אמור בשעות הערב, לקראת שש-שבע, אז כולנו מקווים ומייחלים שזה לא מה שכולם חשבו ברגע הראשון. אבל בכל מצב, אני חושב שמאור בוזגלו, יהיה לו מאוד מאוד קשה לחזור עכשיו, ובטח זה מבחינת גם הביטחון שלו. שחקן שחוזר מפציעה ארוכה ארוכה, כל דבר, גם פסיכולוגי, בטאקל מול שחקנים, חושש מאוד להיכנס לזה, ובטח אם מאור בוזגלו עכשיו ייכנס לעוד איזה... אתמול גם לא היה טאקל, אתמול הוא פשוט... לאותה פציעה כמו שהייתה בחיפה, באותו דבר, סיבוב של הברך. נכון, נכון.
אז גם בטוח שגם אם הוא יחזור עכשיו ועוד פעם תקופת החלמה, לא יודע, של חודשיים או שלושה או של חצי שנה או של, לא משנה של כמה זמן, אז פסיכולוגית החזרה שלו תהיה יותר קשה, ואתה יודע, אם זה עוד חצי שנה... יש פה כמה הסתברויות. רגע, בועדי באר שבע כבר מתחילים לשלוח לנו פה הודעות, רוב גרסיה, אין לשום קהל בארץ זכות לבקר את הקהל של הפועל באר שבע... מומו בדדה כותבת, אין תרבות ספורט, קודם כל כל אחד אפשר, אני מוקיע התנהגות כזאת, כי אין בעיה לקלל שחקן אם הוא עבר מהקבוצה שלך ואתה לא אוהב אותו תקלל, אבל לצעוק לו מת ברגע שהוא פצוע זה דבר בזוי, זה דבר שפל, זה הכי מגיל שיכול להיות, זה דבר שאין עליו סליחה, מי שעשה את זה שיתבייש לו, זה פשוט גועל נפש. כן, אבל יש דברים כאלה בכדורגל. יש, אז אנחנו רק אומרים שזה לא יפה, אני לא אומר שאין. כן, אמרתי ואני ממשיך להגיד, הלוואי שהדברים האלה יעברו ויחלפו ונתקדם ונהיה קצת יותר רציונליים, גם האוהדים. בסופו של דבר, שחקן ששירת מועדון במשך מספר שנים והיה לסמל ולדמות ועזר באליפויות, צריך לתת לו גם את הכבוד. לבנטל, אני אקצין ויגיד, גם אם זה שחקן שלא שיחק במועדון, והוא מגיע והוא נפצע באיזה מגרש כדורגל, והוא שחקן שקבוצה יריבה, לא צריך לשמוח לעד על פציעה. זה דבר נוראי, כאילו, על מה אתה שמח? על זה שאחד נרס לו קריירה, או שהוא יישב, או שהוא הולך להיפצע? אפילו אם הוא לא שיחק אצלך, הוא שחקן כדורגל. אתה בא ליהנות ממנו. אז על אחת כמה וכמה השחקן ששיחק אצלך במועדון. רגע, בוא ננסה להבין רגע לגבי המצב, ושותך שמעון אלבז, אלי לבנטל, ניסן קנה, תצרף לשיחה את דוקטור בצלאל פסקין. ערב טוב לך. ערב טוב. אורתופד בכיר, רופא, מומחה בפציעות ספורט, מי כמוך יודע שאנחנו מסתכלים פה עכשיו ומנסים להבין, אתה, מניסיונך, מה סוג הפציעה? עוד פעם, אין את הפענוח של ה-MRI, אבל מה שאתה מניסיונך העשיר. לצערי, גם באורתופדיה יש איזשהו אלמנט גנטי. מאור קראת הרצועה הצולבת בברך שמאל לפני כמה שנים, לפני חצי שנה קראת הרצועה הצולבת מצד ימין ועבר שחזור. נשמע ונראה לפי מה שראיתי אתמול בטלוויזיה, והספקתי גם לדבר איתו היום. לצערי קיים סיכוי סביר שהוא עשה את זה פעם נוספת. זאת אומרת, אותה פציעה, אותו דבר. כן, לצערי, ייתכן מאוד. ניתן לחזור, ותוך כמה, זאת אומרת, שחקן שנפצע באותה בערך פעם שנייה, אותה פציעה קשה, יכול לחזור לשחק? כן, ברפואה לא אומרים אף פעם ולא אומרים תמיד. כן, אפשר לחזור לשחק. ברור שכל התערבות בברך, כמו בכל איבר אחר בגוף, ככל שההתערבות חוזרת על עצמה, השיקום והתוצאות פחות טובות. זאת אומרת, אם באמת יסתבר שזאת התוצאה, והוא קרה פעם נוספת את הרצועה, ויצטרך לעבור שחזור, השיקום יהיה יותר ארוך, והתוצאות לא יוכלו להיות טובות יותר. הוא לא יוכל להציג, על פי הספרות האורתופדית, יכולת גופנית טובה יותר ממה שהיה לו לפני הפציעה הראשונה. דוקטור פסקין, האם מבחינה רפואית יש משמעות לזה שהוא חזר קצת לפני מה שהיה צפוי? אני אהיה זהיר ואני אומר שמאור נפצע בזמן שהוא היה באפועל באר שבע, וכל הטיפול, נעשה בחסות אפועל באר שבע. המנתח שלו לא היה כאן מאזור, כל החזרה שלו למשחק הייתה מלווה במעקב וקבלת אישורים מהרופא המנתח. הוא קיבל את ההחלטה מתי להחזיר אותו. אני לא הייתי מעורב בה. ייתכן שזה נקרא לא כתוצאה מהמשחק, אלא אולי כתוצאה מהניתוח מלפני זה שהוא לא הצליח או משהו כזה. יש הסתברות כזאת? לא, אני ראיתי אתמול את האירוע שהיה בדקה הראשונה. זה בהחלט אירוע שהייתה בו חבלה סיבובית שבהחלט יכולה לגרום נזק לברך אחרי ניתוח. זה בהחלט אני כמעט בטוח בוודאות, שהנזק שנגרם לו בברך נגרם לו אתמול במהלך החבלה הסיבובית בדקה הראשונה.
טוב, ולמעשה, התהליך ההחלמה, אם וכאשר הוא החליט לעבור עוד ניתוח, הוא נשאל להם ואמר, הוא לא חושב כמובן על פרישה, ואנחנו מאחלים כמובן למאור שיחלים ושלא יפרוש, אבל תהליך ההחלמה, הצפוי מפציעה שכזו, חוזרת באותו מקום? אני מעריך אותו בכשנה. שנה. וואו, זאת אומרת שגם את העונה הבאה הוא לא פותח. טוב, למעשה שימון אלבה זה מכה קשה למכבי חיפה, מכה קשה לשחקן, אנחנו מיד נרחיב איתך דוקטור פסקין כמובן. הכל בהתאם לתוצאות שאנחנו עדיין לא יודעים אותם בוודאות. הפענוח אנחנו כמובן אומרים שיהיה במהלך השעתיים הקרובות, ככה אנחנו מבינים, אבל אתה לא איש בשורות, אני שומע אותך כאן הערב, אתה ממש לא איש בשורות. לא איש בשורות באופן כללי למי שחווה... למי שחווה פציעות חוזרות באותה ברך, בהחלט זה סיטואציה קשה לטיפול וקשה לשיקום, בהחלט. ובן, אתה בתור שחקן עבר ששומע את הדברים האלה, ואתה... שמע, זה כל כך עצוב, זה כל כך עצוב, מכה בחיפה כל כך, והשחקן עשה את המקסימום בשביל לחזור, ראינו אותו באיך הוא רץ, מחזק את הארבע ראשי, ועושה את כל מה שאמרו לו, ועושה אפילו יותר ממה שאמרו לו, וחזר כבר ושיחק וחשבנו שהוא זהו בריא ב-100% ומה שמשגע אותי שבשני המקרים שזה קרה זה לא קרה בגלל טאקל של שחקן יריב. נראה לי שמטאקל זה לא היה קורה, זה קורה רק על הסיבוב הזה. לפעמים למשל אתה שם את הרגל ושחקן נופל עליך והברך מסתובב לו משהו, זה היה בלי השחקן. אני חייב לציין שרוב הפגיעות הקשות בברך, כולל קרע של הרצועה הצולבת, ב-85% נגרמות ללא מגע. מספיק, זה נגרם כתוצאה מחבלה סיבובית, חבלה סיבובית של הברך, היא עושה את מירב, את הנזק הכי משמעותי בברך, לא צריך מה שנקרא טאקל. עצוב. שאלה. ממש. טוב, מכבי חיפה הצלחו, אבל כאמור אנחנו מבינים את דבריך שכנראה זו פציעה חוזרת, נשנית, טוענת התוצאה, אבל לא פעם שנה של תהליך החלמה, הוא לא יוכל לחזור ולהציג את היכולת שהוא הציג קודם לכן, וזה בהחלט יהיה לו קשה, יהיה לו קשה. עדיין אפשרי, אבל יהיה קשה. דוקטור בצלאל פסקין, אני מודה לך על השיחה הזאת, תודה, ונקווה כמה לבשורות טובות, תודה. הלוואי, תודה רבה, כל טוב. כל טוב. אז הנה, אתה שומע שימון אלבז, ואנחנו גם, מיד גם נהיה כאן עם הקפטן של מכבי חיפה, דקל קנן, הפורש עובר לשחק בליגה האמריקנית, אבל גם ממנו נשמע על מה שקרה כמובן אתמול. שימון אלבז, איך במכבי חיפה מתכוונים להאריך עכשיו? כן, לא, אין כרגע איזה דיבורים על משהו שתכנונים על היום שאחרי בוזגלו, כי מכבי חיפה הסתדרה עד עכשיו בלי בוזגלו, והוא רק חזר, רק באמת התחיל לשחק ונפצע. מכבי חיפה יותר, אתה יודע, מתעסקים בפן המנטלי של הקושי, של הפציעה שלו, של כל התקופה הלא טובה הזאת, כל הכללה, כמו שאפשר, שמעתי את המילה הזו לא פעם במכבי חיפה, התקופה לא פשוטה במכבי חיפה, רגעים לא פשוטים, רגעים מאוד מאוד קשים, גם למאור בוזגלו, גם למכבי חיפה, כמו שאמר הדוקטור, אם מדובר בהחלמה של שנה, אז זה מכה מאוד מאוד קשה למכבי חיפה. שנה של תהליך ההחלמה של מאור בוזגלו. שימון אלבה, דידיעות אחרונות וויינט, תודה רבה לך וערב טוב. תודה לכם, ערב טוב. ואיתנו דקל קנן, אלן דקל, ערב טוב. ערב טוב, מה העניין? באולפן אלי לבנטל, ניסן קניאס, מיד נרצה כמובן לדבר איתך על כך שאתה עוזב את מכבי חיפה לצערי הרב, עכשיו שאתה סמל של מכבי חיפה וחבל שאתה עוזב, אבל נאחל לך קודם כל בהצלחה. תודה רבה. אבל לפני הכל, ספר לנו להרגעים אתמול של הפציעה של מאור בוזגלו. אתם השחקנים, גם היית איתו בחדר ההלבשה, מה עבר עליכם באותו שלב? ספר לנו. קודם כל ברמה בין אישית, אתה יודע, של בן אדם לחברו, אז רגע לא נעים. אנחנו יודעים כמה קשה מאור עבד כדי לחזור ולהיות קשיר, והוא כבר נכנס לכושר. גם כל הכללות שברקע והבוס ברקע כמובן שלא הוסיף. סיטואציה לא נעימה, אני מקווה שהפציעה של מאור פחות חמורה ממה שחושבים. בכל מקרה, אנחנו כקבוצה, ואני עדיין מחשיב את עצמי בקבוצה, אנחנו צריכים לתמוך בו ולעזור לו ברגעים הלא פשוטים האלה. מה אמרת לו? מה אמרת לו כשחקן, כוותיק של מכבי חיפה, קפטן, השחקנים, מה אמרתם? איך דיבר? מה אמרתם לו בחדר הלבשה? אמרתי לו, אתה יודע, הדברים מאוד פשוטים, שאנחנו מחזיקים לו אצבעות. אנחנו פה כאן לכל מה שהוא צריך, שלא יעשה שזה לפנות. רגעים לא פשוטים עבורו, אני בטוח, אבל אני יודע שהוא חזק, והוא יעבור את זה.
עובר לכם בראש, אומרים, מה קורה למכבי חיפה? מה קורה כאן? שיר שלומי אזולאי בא, מגיע לקבוצה, משחק מול מכבי תל אביב מול האקסיט, נפצע. מאור בוזגלו מגיע, מחלים בפציעה, מגיע מול האקסיט באר שבע, נפצע. יש איזושהי תחושה ש... אתה יודע, אני לא יודע, אבל איזה קרמה רעה של מכבי חיפה. אנחנו לא הקבוצה היחידה שנפצעים אצל השחקנים. אני מסכים, דקל. אני חושב שמכבי תל אביב הביאו את אצילי נפצע, דסה נפצע, גולסה נפצע. אני חושב שזה חלק מזה. אצלנו פשוט בגלל שמכבי לא מספיק טובה השנה, אז מכניסים כל מיני דברים שהם... ככה מסביב אני... מסביב. זה קורה בכל הקבוצות. נכון, זה חלק מהמקצוע לצערי. ויתור בבר שבע, לא היה פצוע הרבה מאוד משחקים, לא שיחק. חוזר, כל כמה חודשים הוא נפצע. הוא הקמל, לא שיחק איזה כמעט שלושה שבועות, לא שיחק. לצערי זה דברים שקורים, פשוט בגלל שאנחנו נכשלים בשנים האחרונות. כל דבר כזה מקבל יותר עד תקשורתי. אבל, אתה יודע, בנו פה סגל מספיק רחב כזה. יש מספיק שחקנים שצריכים לקחת את הצ'אנס ולמלא את המקום. דקל, זה ניסן, ערב טוב. היית בתקופות טובות של מכבי חיפה, אליפויות ואירופה, ויש לך הסבר מה קורה למועדון הזה באמת בשנים האחרונות, שאתה רואה שחקנים שלא מצליחים פה, עוברים לקבוצות אחרות והם מככבים וסוחבים את הקבוצות לצמרת, וסגל כזה שלכאורה בתחילת העונה כל הפרשנים חשבו שאולי יתמודד על האליפות או לפחות יהיה במקומות הראשונים של הטבלה והוא מצליח להגיע לשפל מקצועי כזה? אני חושב שקודם כל בשנים האחרונות המועדון לא הצליח ליצור גרעין של 7-8 שחקנים חזקים, מנוסים וגם שחקנים בגילי הביניים שירוצו חזק, שיסחבו את מכבי חיפה ושיעזבו לשחקנים צעירים ושחקנים זרים להשתלב. כי שחקן זר, גם אם הוא שחקן מצוין, שהוא מגיע לקבוצה שלא מצליחה, ואין בגרעין חזק כזה, קשה לו מאוד להשתלב. בטח ובטח נכונים הדברים גם לשחקן צעיר, שרק מחפש את השחקנים המבוגרים יותר והמנוסים, שחוו כבר דבר אחד או שניים בחיים. אין לנו מספיק שחקנים כאלה שרצו לאורך שנים. נכון, המועדון מנסה למצוא את הגרעין והשלד הזה, אבל בשנים האחרונות אנחנו רואים תחלופה גדולה מדי לטעמי של שחקנים בקבוצה. כמובן שזה, אתה יודע, זה משוואה של מאמנים שבהם, אז כל מאמן מביא את השחקנים שהוא מאמין בהם, אבל בשורה התחתונה, מכבי חיפה לא הצליחה לייצר לה את משלב שירוץ חזק כמה שנים ביחד. אז אני... כשהייתי בקבוצה שלקחה אליפויות וליגת אלופות, אז כן היה לנו שלד כזה. וכל שחקן שהיה בא מבחוץ, וכל שחקן צעיר שהיה עולה מהנוער, היה לו הרבה הרבה יותר קל להשתלב. אני יכול להגיד על עצמי שכשאני עליתי מהנוער, התמזל מזלי לשחק, אתה יודע, עם שחקנים כמו בנאדו וחרזי ודוידוביץ' וקאטה וג'ובאני רוסו וקייס. היה לי הרבה אל מי להפנות העיניים, זה היה שלד שרץ המון שנים, שזכה באליפויות, שחווה רגעים קשים, שחווה כישלונות, אבל מהם הענק לי את התשוקה ואת המקצוענות ואת הרצון לנצח בכל תחרות. ואני חושב שבשנים האחרונות למכבי חיפה חסר גם, אין כזה. כקפטן מכבי חיפה אני רוצה לגעת בעוד נקודה אחת שאותי מתסכלת, משגעת אותי. מכבי חיפה הביאה בלם דון סנטוס, שנחשב על פי כל המומחים והפרשנים לבלם מספר אחד בשנה שעברה בליגת העל. הביאה את גרשון, שחקן נבחרת ישראל ששיחק בבלגיה, לכל הדעות, כל הפרשנים, כל מי שמביאים לפה יורד ברמה. עכשיו אני מדבר על שחקנים די מבוגרים, על שחקנים מנוסים. מוכחים. זה פשוט לא נתפס. אולי אתה כקפטן של הקבוצה שנמצא מבתוכו, תן לנו הסבר איך יכול להיות שמביאים שחקנים שצריכים להרים את הקבוצה והם יורדים יחד עם הקבוצה. זה די מתחבר לנקודה שנגעתי בה קודם. גם לשחקן מוכשר ומנוסה ככל שיהיה, לא קל להיכנס לתוך קבוצה שלא מצליחה ולא רצה. מה גם שאני חושב שהעונה יצרו פה סגל לטעמי רחב מדי וחסר פרופורציות בהתחשב בעובדה שאנחנו משחקים רק במסגרת אחת. אני לא חושב, יש לנו 20 שחקנים באותו מעמד, בלי שום היררכיה, אז ברור שגם הביקורות מגיעות ללנו השחקנים, כי אף שחקן באמת לא בלט מישר. אבל אני לא חושב שזה בריא שבקבוצת כדורי אלף 20 שחקנים בעלי אותו מעמד. ומכבי חיפה מועדון ענק, מועדון מפואר, יש צוות מקצועי, לא ידעו את זה, לא הבינו את זה, לא קראו את המפה קודם לכן שצרפו שחקנים. רגע, זו בעצם ההצלחה של הפועל חיפה, שמשחקים 12-13 שחקנים כל העונה. אבל דווקא כל מה מזהירים את קלינגר, יש הסגל קצר. לא, אבל הנה עובדה.
זו דעתי, כמובן שיש מאמנים שמאמינים בזה אחרת. לדוגמה, קח את ברצלונה, יונייטד, יש להם את סוארז, זה לוקאקו, וגם אם הוא לא ייתן גול, 5, 7, 10 משחקים, הוא עדיין יהיה החלוץ הבכיר שלהם. בודדים האנשים שיודעים מי זה בכלל החלוץ המחליף של ברצלונה. ואצלנו יש אין ספור שחקנים, ושחקן עולה למגרש, וכל רגע מסתכל, אם הרימים את השלט עם המספר שלו. ואם הוא לא ייתן גול בדקה 60-70, אז אולי ירימו את השלט, אולי משחק הבא הוא יהיה בספסל, ואולי ביציע. איך אפשר לתפקד כך? ושחקן כדורגל, לדעתי, לפני הכל צריך את התחושה שמאמינים בו. וגם אחרי משחקים פחות טובים, הוא צריך את התחושה שמאמינים בו. אז אני לא יכול להגיד שאני נגד תחרות, אני מאוד בעד תחרות, אבל אני חושב שניתנה פה סגל רחב מדי, ולא היררכיה. דקל כשחקן בית של המועדון, ואני זוכר סמל, אותך... סמל! ואני זוכר אותך עוד בקבוצת הנוער, ראיתי לא מעט משחקים שלך, עוד מגיל נוער סומנת להיות מוביל בבוגרים, וזה מה שקרה. גם בשנים האחרונות אנחנו רואים ששחקני נוער לא פורצים במכבי חיפה, משקיעים בהם, הם לוקחים אליפויות, עושים תארים בנוער, נכון שזה לא חשוב, אבל בסופו של דבר הם לא הכי טובים, חשוב. הם לא הכי לא טובים חשוב. בגילאים שלהם, הם משחקים בנבחרות ומגיעים לבוגרים, עונה 2 וקירת 8, רעננה וכל הקבוצות האלו, ולא מצליחים לתקוע יתד בבוגרים. מה, עושים משהו לא נכון שלפני 10 שנים עשו והיום לא עושים, או... לא, זה שוב, זה נגיע לתנקולה, יש מספיק שחקנים מוכשרים מאוד בנוער שהיו יכולים להצליח במכבי חיפה, לא היה לנו את הגרעין ולא הקבוצה הייתה מצליחה. אז היה להם הרבה יותר קל להתחבר. גם היום אני חושב, אני יכול להגיד על נטע לביא, אני חושב שהקבוצה, המועדון, צריך לבנות אותו להיות הקפטן הבא. יש בו קודם כל את היכולות המקצועיות, זה כמובן שהוא יצטרך להיבחן על ידי המאמן שיגיע, אבל לדעתי האישית הוא מספיק טוב, ויש לו את האישיות. אבל יש איזושהי ירידה, יש איזושהי תחושה שיש אצלו ירידה בשנה, הוא לא שיחק, פצוע. הוא לא שיחק. גם הוא אחד מאלה שמסתכל כל הזמן לספסל אם לא מראים את השלט שלו, וגם הוא אחד מאלה שלא נתנו לו 7-8 משחקים רצוף, לפחות לא בעונה הזאת. מבחינת האישיות שלו, מבחינת ההבנה מה זה מכבי חיפה, הוא אחד שיכול להיות קפטן מכבי חיפה, ולדעתי המועדון צריך לסמן אותו להיות הקפטן הבא. תודעתי. לא, העונה זה כבר מאוחר מדי כמובן, אבל לא נעבר. והתחושה שלך שאתה עוזב עכשיו את מכבי חיפה, אתה יודע, זה מין תחושה כזאת, קיבלת את ההצעה הזאת בארצות הברית, לבוא לשחק שם שנתיים, אבל לעזוב, אתה יודע, בדיוק ואתה בזמן שהקבוצה במצבה כעת, איך התחושה? הייתי רוצה לעזוב שהמצב יותר טוב יותר, אבל זה לא הייתה הצעה הראשונה שלי מארצות הברית, וזה לא סוד שתמיד זה קרק ובער בשחק שם. פשוט אני חושב שבטיימינג הזה, בשלב הזה של הקריירה, אני חושב שמעבר לצד החווייתי של המשפחה ושל האתגר, יש פה, ואני חושב שזה נכון גם בצד המקצועי, גם בצד של הקריירה. אני יכול להגיד לכם שהמאמן של הקבוצה, הוא הגיע לפה, שעה פה מספר ימים, ראה אימונים שלנו, ראה משחקים שלנו, היה לו חשוב לדבר איתי באופן אישי. אני מאוד מעריך את זה שהוא עשה את כל הדרך הארוכה כדי לראות אותי, ואחרי שהוא היה פה, הציע לי חוזה לשנתיים, וגם הקל על ההחלטה שלי, הרגשתי מוערך, הרגשתי שהוא רוצה אותי. התחברתי לפילוסופיה שלו, התחברתי לפרויקט הזה שנבנה שם. אספר לכם בקצרה, זו קבוצה שרק קמה לפני שנתיים, שלוש, וכבר יש שם קרוב ל-20,000 מנויים, ואני מאוד מתחבר לתרבות הספורט שם. ואני חושב שאמרתי, מעבר לצד החווייתי, גם מבחינת הטיימינג של הקריירה שלי, ללכת לשחק שנתיים במקום אחר, שפה נגמר לי החוזה בסיום העונה, אני חושב שזו החלטה טובה ואני אשלם איתה, אבל אני יכול להגיד לכם שגם אם הייתי שחקן הרכב במכבי חיפה, גם הייתי רוצה לעשות את הצעד הזה. לא פעם ולא פעמיים במהלך הקריירה, גם הייתי לספסל, ישבתי לספסל, ותמיד, אף פעם לא פציתי פה נגד המועדון ולא נגד אף מאמן, ותמיד ידעתי לחזור, להילחם על מקומי ולחזור להיות שחקן הרכב. אני מקווה שאתה זוכר את השיחה שלי איתך בתחילת העונה. זה היה לפני שנתיים. נכון. ואמרתי לך שאני תמיד מאמין בעצמי, ואם אני לא אשחק, אני אעבוד יותר קשה מכולם ואני אשחק. בגלל זה אני אומר שגם אם עכשיו, לדוגמה, לא הייתי עוזר, ועכשיו אני שחקן ספסל, אין לי ספק בכלל שהייתי חוזר להיות שחקן הרכב עוד העונה. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה בשביל המאזינים שלנו, והצופים שלנו. ואתה לא חייב לענות לי. הגיע מאמן מארצות הברית בשביל לראות אותך, לעקוב אחריך, לראות אותך באימונים, ולראות אותך במשחק או שניים. נכון. האם גיא לוזון נסע לראות את קאיו, או קוסטדינוב, או את היווני, את היווני לראות, קלאוס. ודיבר איתם, והיה איתם, וראה אותם, וראה את האימונים שלהם, ואז הביא אותם. אני מכיר את דקל. ואתה לא חייב לענות. הוא לא יענה לך. אני לא יודע, אני לא יודע את התשובה, אבל אני רק יכול להגיד... תשובה היא לא לבנטן. אני לא יודע, אבל אני יכול להגיד לך שאני שמעתי שהוא מתכנן להגיע ונשאר פה יותר משבוע ימים.
לראות אימונים שלנו, לראות משחקים שלנו, ללכת לאכול איתי ארוחת ערב, לדבר עם המשפחה שלי, עם אשתי, הכל רק כדי שנרגיש שרוצים אותנו ולהרגיש לנו, שנרגיש בנוח, סליחה. זה מאוד, הערכתי את זה מאוד, וזה, אתה יודע, זה הקל לי על ההחלטה שלי. אני חושב שאתה מדבר על נקודות האלה שבאים ומדברים איתך ומדברים עם האישה ובאים ומשכנים. מדברים לא מעט על כך שמכבי חיפה אין את אווירת החמימות במועדון. ואת זה אני רוצה לשאול אותך, דיברו על כך לא מעט, אתה יודע בשביל מוכל שמה שיחסר במכבי חיפה זו החמימות, אני טוען שהדבר הכי חשוב, המשפחתיות, הכי חשוב, אתה יודע שלך מקום עבודה מסודר, אתה צריך לבוא ולהילחם למענו. לא, מכבי חיפה באמת, אני יכול להגיד לך כשחקן, שאני כל יום מגיע בשער של כפר גלם בבטן מגשים חלום, מכבי חיפה לא מחסירה מניטל מהשחקנים שום דבר, בצד המקצועי כמובן. בצד המשפחתי והחברתי, אני חושב שהשנה חדר ההלבשה שלנו מאוד מגובש, ועזוב שאנחנו מבחינת כדורגל, שכמובן בזה אנחנו נבחנים, אנחנו לא מספיק טובים כרגע, בכל זאת חדר ההלבשה נשאר מגובש, וכן, המועדון כן עושה מאמצים להרגיש, לתת לשחקנים הזרים להרגיש בבית, כן עושים פעילויות לנשים, וכן מנסים למצוא פתרון לבעיה הזו, כי זו בעיה. דקי, לגבי העתיד, אתה חתם... אנחנו צריכים לשחרר אותו עוד מעט. שאלה אחת, אתה חותם על חוזה לשנתיים בארצות הברית, נכון? נכון, נכון. ואחרי זה אתה חוזר למכבי חיפה? לתפקיד מקצועי? אני לא צריך להגיד לך שבכדורגל אי אפשר לתכנן, אתה יודע, היו פה שחקנים זרים, וזה גם לי קרה באנגליה, שאתה בא עם כל המשפחה, ואחרי חודשיים שלושה המאמן שהביא אותך מפותר, ופתאום אתה מוצא את עצמך מחוץ לתוכניות, ואי אפשר להגיד בכדורגל שום דבר. אני יכול להגיד שאני לא מתכוון לפרוש אחרי השנתיים האלה. אני לא רואה את עצמי פורש אחרי השנתיים האלה, לא. ואני מאוד מאוד אוהב את המשחק, ואני לא רואה את עצמי פורש אחרי... לא, אני כיוונתי לזה שבאיזשהו שלב תפקיד מקצועי במכבי חיפה. תחזור לתפקיד מקצועי במכבי חיפה. אם יתנו לו, הוא ישמח. חייבים לתת לו. קשה לדעת, מבחינתי מכבי חיפה, אני אומר את זה בכל הזדמנות, זה הרבה יותר ממקום עבודה, זה הבית שלי, שהספקתי פה ערכים, חונכתי פה. ואני לא שוכח את זה, אתה יודע. אגב, יש לי תפקיד להציע לך, אתה יודע, איציק גולשטיין מקולבוט סיפר לנו ביום חמישי האחרון שמכבי חיפה מקימה מערך סקאוטינג בכל רחבי העולם, באסיה, באירופה, בדרום אמריקה, אתה תהיה איש הסקאוט בארצות הברית? שם אי אפשר לגלות כשם. אני רוצה לשחק כמה שאפשר, אני רק יכול להגיד שמכבי חיפה תרמה לי הרבה יותר ממה שאני תרמתי לה, ואני מאוד מעריך את זה בכל יום. ואנחנו מאחלים לך, אין, תמיד תענו בסורך עם דקל קנן, באמת דמות למופן. אחד השחקנים הכי אהובים עליי בכל הזמנים. הוא אמר לך, אם היו חמישה, שישה כאלה, היה מכבי חיפה אחרת. נכון, בדיוק, מבחינת האישיות והילד. אמר את זה חד משמעי. דקל, שיהיה לך המון בהצלחה, ואנחנו נשמור איתך הקשר, גם בארצות הברית. בשמחה, בשמחה, בשמחה. תצליח, דקל. תצליח, אמן. תודה רבה. ואנחנו רוצים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה בתאו באפליקציה, ונחזור. אנחנו נהיה כאן גם עם הפועל באר שבע, על מה שקורה גם שם, ואני רק מבקש דבר אחד בקבוצות האוהדים. אני קורא כאן לא מעט הודעות, עשרות הודעות כאן בדף הפייסבוק של ספורט ברשת. אנחנו לא יכולים למחוק אותן עכשיו, ואני אשתדל למחוק אותן בהמשך. אני לא מוכן לקבל כללות, אני לא מוכן לקבל נעצות, גידופים, איומים. לא זו הדרך של ספורט ברשת. לא לשם כך הוקמה כאן התוכנית הזאת, לא לשם כך יסדנו כאן לדף הפייסבוק ספורט ברשת. ואני קורא לקהל, בואו תשמרו בצורה מכובדת, גם יש ביקורת בצורה מכובדת ונאותה, ולא בצורה של גידופים, כללות, איומים. לא זו הדרך. מיד לאחר הפרסומות, באתר או באפליקציה נהיה כאן עם הפועל באר שבע, עם עדכונים מהפועל באר שבע, וגם נהיה איתכם המאזינים. נאפשר לעלות רק לאלה שידברו איתנו בצורה מכובדת ונאותה כאמור. תשאירו מספר טלפון בדף הפייסבוק ספורט ברשת, ואנחנו נעלה אתכם בשידור בעקבות מה שקרה אתמול בבאר שבע. גם מועדי הפועל באר שבע שרוצים לתמור במאור בוזגלו, נקבל אתכם בברכה. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים.
ספורט ברשת. באולפן גדי נס. כן, כן, אנחנו עושים פה לספורט ברשת. מה בדיוק אותו דבר? מה, ניסן, אם אתה יכול להגיד את זה בשידור? איתי שכטר התראיין, אני לא זוכר, באחד אתרי האינטרנט, והוא אמר שהבעיה הייתה שהוא כל מה נסתכל על השלט חילוף, הוא פחד שהוא לא מקבל רציפות של משחקים. אגב, שיניב קטן יצחק, כשהוא מגיע למכבי חיפה, הוא אמר לו, 10 משחקים אתה צחק אצלי, לא משנה איך תהיה היכולת שלך. ככה יוצרים לשחקן וככה בונים לו ביטחון. שכטר עשה, קיבל אותו דבר בבית"ר ירושלים. נכון, טביבו הגיע, הוא הגיע לשם, והוא אמר לו, אתה אצלי הרכב ראשון, אתה משחק. שחק, יש לך את כל הגב ממני, מכבי חיפה, תמיד השחקני ספסל, שלקחו אליפויות, היו שחקנים מהבית, שחקני נוער. ואז שחקן נוער זה לגיטימי שיושב על הספסל, והוא בהיררכיה היה פחות מדמרי, אבל שיש לך קאיו ודמרי ורקוביצה ובוזגלו, כל השחקנים בהיררכיה דומה, אתה כל פעם צריך לנתב ביניהם, כי כל אחד מגיע שמגיע לו לשחק. לא רק זה, שיחקו זיגזג עם כולם. דמרי משחק, אחרי קאיו משחק, אחרי זה... כי אם אתה לא מוכיח את הצליחה ואתה מפסיד באקו, המשחק אחרי זה אתה יורד לספסל. קילי משחק, רקוביצה משחק, כל פעם מישהו אחר, בסוף יוצא של... אף אחד לא משחק. אף אחד לא משחק טוב. טוב, אנחנו כאמור עוד מעט נאפשר למאזינים לשוחח איתנו, מי שישאירו כמובן מספרי טלפון בדף הפייסבוק ספורט ברשת, אוהדי מכבי חיפה, אוהדי הפועל באר שבע, בעקבות מה שקרה אתמול, הדברים גם שאמר יעקב בוזגלו לאחר המשחק, דברים בהחלט קשים שכונו על... אני יודע מה קרה לו גם לפני זה, הוא ממש מירר בבכי, והיה לו קשה מאוד. ברור, כואב הלב. וכואב הלב, ואפשר להבין אותו, וחבל מאוד שאוהדי הפועל באר שבע, מי שעשה את זה חבל מאוד, ואני מקווה מאוד שישנו את ה... שזה לא יקרה יותר בעתיד, אבל שאם חס וחלילה יקרה דבר כזה, צריכים לחזק את הבן אדם. אבל עוד משהו קטן, לגבי המשחק אתמול, אתמול באמת ראינו סוף סוף את מכבי חיפה. באר שבע לא היו טובים אתמול. באר שבע לא הגיע למשחק. בסדר, אתם רוצים להגיד את זה שבאר שבע לא הגיע למשחק, אני רוצה להגיד שמכבי חיפה הייתה טובה אתמול. פעם ראשונה מפתיחת העונה שראיתי קבוצה שמשחקת כדורגל, אבל אני, את הגול השני שמכבי חיפה ספגה, אני חזיתי אותו מראש אתמול בשידור, אתה לא היית פה, טל ערוץ שהיה, ואמרתי לו, זה אותו שער שמכבי חיפה ספגה בסיבוב הראשון פה בבאר שבע. צר לי, אני אוהב שחקנים צעירים, ודיברנו על זה, צריכים לתת להם להשתתף. גלאזר לא יכול להיות שוער מכבי חיפה, הוא לא בעונה הבאה, שהיא צריכה לחזור חזרה. אוהד לוי, אתה צריך לעמוד בשעה בין קורות שערה שמכבי חיפה, והגיע הזמן שיפסיקו להתעסק בכל מיני שטויות מסביב. שוער שבעונה הבאה ינהיג אותה, ולשיל את גלאזר לעונה 2 בשביל שישתקשר. תכף להרחיב על מכבי חיפה, גם לאפשר למאזינים, מה הם חושבים, האם זה לויטה, או כמובן או גלאזר. אני יש לי שוער שהייתי מביא אותו למכבי חיפה. מי? אריאל ארוש. חד משמעי, השוער הישראלי הכי טוב, ויש לו חוזה, הוא מסיים בסוף העונה בקפריסין, להחתים אותו עכשיו בינואר לעונה הבאה, אני אסביר לך מה קורה. רגע, בוא נאמר, מיד נרחיב, בוא נהיה פה עם שי מוגילבסקי, דיוט חובה וויינט, הפועל באר שבע, אלן שי, ערב טוב. לא שומעים אותך שי, רק תתקרב לדיבורית. אהלן חברים, ערב טוב. ערב טוב, אנחנו כמובן רוצים לשאול אותך, אתה יודע, בבאר שבע חוששים מכללת בוזגלו? שמעת את מה שאמר אתמול יעקב בוזגלו לאחר המשחק? קודם כל הוא תקף את הקהל של הפועל באר שבע, על הקריאות כנגדו של מאור. איך התגובות בבאר שבע על הדברים האלה, למה שקרה אתמול? תשמעו, אני לא חושב שיש אנשים שבאמת לוקחים את העניין, של הכללה ברצינות רבה מדי. בסך הכל אנשים הם מבינים שכמה דקות אחרי שנודע ליעקב בוזגלו שהבן שלו אולי עבר פציעה מאוד מאוד קשה, לתת לו לדבר כמה דקות אחרי דבר כזה, זה אולי סוג של לא מעשה חכם ולא שופטים. אבל העיתונאים עשו את עבודתם, שמה, בערוץ הספורט, באו שלחו ומסו את העבודה שלהם, מוסכים להתראיין. כן, אבל אין ספק שדברים של... לא מעשה חכם גם מבחינתו. כן, אבל הוא לא שאלת על זה, אני מבין אותו. אבל מה, אתם מצפים עכשיו שהפועל בשבע הם יפנו לאיזה מחשפה כדי להסיר את הכללה, כי שוב, לא, אבל אני מכיר הרבה אנשים שמאמינים בדברים האלו, לא מעט אנשים. לא, אני בטוח שמאמינים בכללות. אני בטוח שרוב הקהל של באר שבע לא רוצה ברעתו של מאור. בינתיים, אם יש איזה מועדון עם אולי כללה או שחקן שנראה שנדבק בו איזו כללה, זה דווקא מכבי חיפה ומאור בוזגלו. אז באמת, כאילו, אין טעם. אומרים את זה, אתה יודע, בטקס הצגת שחקנים, לפני 7 שנים עשו את זה בתשעה באב, יש כאלה שאומרים שמאז מכבי חיפה לא מצליחה. כל אחד ואמון איש איש באמונתו יחיה. נכון. אבל בבאר שבע גם שמענו קודם פה, היה כאן הרופא, האורתופד, דוקטור בצלאל פסקי, הוא אמר שלמעשה מי שטיפל בשנה שעברה, ומי שהמליצו למאור, והמנתח היה למעשה
אם הבנתי נכון. מהצוות הרפואי של באר שבע. מהצוות הרפואי של הפועל באר שבע. היה איזשהו תיאום בין מכבי חיפה, לאחר מכן מהצוותים הרפואיים, ידוע לך על כך? כי יש כאלה שקופים. בשיקום, בשיקום, כן. בשיקום. נאור בוזגלו חלק מהסכסוך שלו עם הפועל באר שבע, זה שהוא עשה את הניתוח לא אצל רופא שהמליץ הצוות של הפועל באר שבע, וגם הרי הם הסתכסכו על זה שבניתוח שמאור בחר לעשות הוסיפו לו איזה חלק שאנשי הרפואה של הפועל באר שבע הם טענו שלא היה צורך, ועושה את זה על דעת עצמו כדי להחלים בצורה מהירה יותר. זאת אומרת, הניתוח עצמו לא בוצע על ידי אנשים מהצוות של הפועל באר שבע, גם אין ממש צוות רופאים להפועל באר שבע, יש רופא שהוא פנימאי, באמת לא איזה אורתופד שמנתח גם. הבנתי, זאת אומרת, בעצם הוא לקח רופא, בוא נקרא לזה במושגים הפשוטים, פרטי. מומחה. רופא מומחה, כמובן, פרטי, שעשה את ה... וזהו, ולבאר שבע לא היה נגיעה לזה. נכון מאוד, מעבר למימון, שכם הוא לא היה מלא. אגב, הפועל באר שבע, אנחנו נראים כבר, לא נראית אתמול במיטבה, ההגנה שלהם נראית מחוררת, משהו עובר על הפועל באר שבע, זה לא אותה קבוצה שראינו בעבר. תשמע, גם השחקנים, הם לא אותם השחקנים תמיד ששיחקו בשנתיים האחרונות. הפועל באר שבע, מה שיפה בה, אני חושב שהיא עוברת תהליך, הסגל שלה עובר שינוי מאוד מאוד משמעותי, ומבחינת הטבלה היא במקום הראשון. זאת אומרת, אתה לא רואה פה איזה מישהו אומר שזאת עונה של בנייה, אז זה בסדר אם לא... לא, בנייה זה רק אצלנו בחיפה בונים. אני חושב שבאמת יש כמה שחקנים... כל שנה בונים פעמיים. שמתפגרים בהפועל באר שבע. נוסיף על זה את ההרחקה של שיר צדק, את הרדיו הוא כבר לא ילד. יש שינויים בהפועל באר שבע. בוזגלו עזב, ברדה יצא מהרוטציה. יש שם כמה שחקנים... עברו בחודשים האחרונים על הפועל באר שבע... דברים שקבוצות אחרות הן לא היו שורדות אותם. עדיין להפועל באר שבע יש את הבסיס החזק. נכון. יש את אוגו, ויש את וואקמה, ואת מיגל ויטור שהוא קשיר. ומליקסון. ומליקסון, אז יש להם 4-5 שחקנים שמאוד דומיננטים. יכול להיות שעדיין לא הבנתם, אבל כאילו, אתם יכולים לזרוק איזה שם של שחקן שאתם רוצים, אבל הגורם הכי משפיע בהפועל באר שבע בשנתיים וחצי האחרונות זה ברק בחר, ולא נראה שהוא הולך לשום מקום. וזה מה שחשוב מבחינת הפועל באר שבע. שיים הוא משמעותי ביותר, אני מסכים, אבל... עם הצלחות אי אפשר להתווכח. מייק ונקה, אני מבין שהוא ישוחרר, נכון? אתם רוצים אותו? לא, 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 לא. עד שאחד מכבי חיפה ניצלה מאיזה החתמה אחת הזאת. הוא היה מועמד למכבי חיפה בהתחלה, ואני בהתחלת העונה אמרתי, שחקן ספרדי איכותי לא יבוא לכדורגל שלנו, שכחו מזה. צדקתי. אתה יכול להגיד את זה גם על ברזילאי ועל הרבה... תראה, אתה תבין, קודם כל בברזיל יש היצע שחקנים הרבה יותר גדול מאשר בספרד, והם מיועדים מראש לאקספורט, לייצור. רוב השחקנים, יש בליגה הברזילאית כמובן נשארים, אבל הרבה שחקנים יוצאים החוצה. בספרד יש ביקוש כל כך גדול לשחקנים ספרדים שהם לא יעזבו, הם ישחקו או בליגה או בליגה השנייה, ורק ממש, אני לא רוצה להגיד את המילה הזאת, אבל אתה יודע, איך אומרים בלשון העם אצלנו? הרמה השלישית. הרמה השלישית, בצורה העדינה. יוצאת החוצה. שי מוגילבסקי, ידיעות אחו בוויינט, אז תשארו עם בבאר שבע עם קוונקה, אל תעבירו אותו למכבי חיפה. או שחלילה, לא חלילה, או שזה שחקן מתבגר, כמו אברהם פס, שהוא כבר עשה את הקריירה שלו, ואתם רואים... אבל אברהם פס היה טוב במכבי חיפה. אתם רואים שגם בגיל 38, הוא יותר טוב מרוב הבלמים בליגה שלנו. שי, המון תודה. שי מוגילבסקי, ידיעות אחו בוויינט, תודה רבה וערב טוב. ואנחנו עם המאזינים עכשיו נאפשר למאזינים לשוחח איתנו, עדי מכבי חיפה, עדי הפועל באר שבע, בעקבות מה שקרה אתמול בבאר שבע, הפציעה הקשה של מאור בוזגלו, התייחסות של עדי הפועל באר שבע, ואיתנו על הקו אריה, נכון? אריה איתנו, אלן אריה, ערב טוב. אלן, ערב טוב. מאיפה אתה אריה? אני מבאר שבע. באר שבע, עוד הפועל באר שבע, אני מניח, לא מכבי חיפה. 52 שנה. 52 שנה. יפה, כן. כל הכבוד, מה אתה אומר? כשאתם הייתם בליגה א', כשאנחנו לקחנו אליפות. בליגה א' זה... כן, מכבי 77, מכבי חיפה הייתה בליגה א', נכון? כן. עם זיכרונו לברכה, שמגר, והחלוץ שרצה, היה נשוי לזה באר שבעי, תגמי. משה גמי, אתה מכיר? בטח, בטח. מוסה עג'מי, כן. אנחנו מכירים הכל. מכירים, ודאי. מכירים את ההיסטוריה של מכבי חיפה. מה אתה אומר על מה שקרה אתמול? אז בואו נגיד לך מה קרה.
זה היה ממש בודדים, אולי כמה מאות של אוהדים שצעקו, והמאות האלה יש להם חשבון עם האבא שלו. אתה ראית אבא של שחקן בבאר שבע, היה פעם חמישה שחקנים אחים צבי, אם אתם זוכרים. כן. זוכר? אפרים צבי, ססון צבי, מאיר צבי, עובדיה צבי. עובדיה צבי. היו שלושה בליגה הראשונה ושניים בליגה השנייה. ובחיים, האבא שלהם, אפילו הקהל, הוא היה שבין הקהל, הקהל לא הכיר אותו. אז בא אחד כמו אבא של מאור בוזגלו, אך באמצע משחק ומקלל את כל תושבי באר שבע. אתמול אתה מדבר? מה? אתמול מה שהיה אתה מדבר? כן. תשמע, אתה מדבר על המחצית, רגע, אתה מדבר לפני. שנייה, רגע, 30 שניות של חסות ומיד נמשיך, אנחנו ברגע עשי, אז זה חסות זהב ומיד אנחנו ממשיכים, באתר או באפליקציה. חוזרים לשידור של ספורט ברשת, אריה, אנחנו איתך, בבקשה. אתה מדבר אתמול, אריה, על הכללה שהוא התראיין בטלוויזיה, אבל אפשר להבין אותו, אריה, הבן שלו מתרסק פעם שנייה בתוך חצי שנה. אנחנו מתעסקים בכדורגל, לא במגלי עתידות. לא משנה, אבל אנחנו גם אנשים עם אומנים ורגישים ומבינים. עזוב, בחיים. אנחנו גם אני אבא, גם אתה מן הסתם אבא, ועם הילד... אבא, תקשיב לי טוב, אבל האבא זה... הרס את הילד שלו. הוא לא הרס את הילד שלו. הוא בנה לו קריירה לתפארת. הוא בנה לו קריירה לתפארת. אם הוא היה קצת דומה, אני אומר לך בגלל שאנחנו רוצים אותו, כן? כן. ותאמין לי, אם אבא שלו לא היה בתמונה, הוא היה חוזר כבר בשנה הבאה לבאר שבע. זה אתם לא יודעים. אבל אתם, סלח לי על הביטוי, אתם עוד לא אכלתם חרה. תחכה, תראה מה יהיה, המשיך באמצע. הלוואי שמאור יצא. ויחזור לכדורגל. ואתם תראו כמה חרה אתם תוכלו מהבן אדם הזה. תרשה לגרי לצרף לשיחה מאזין נוסף, יורם, אלן יורם, ערב טוב. ערב טוב לכם. יורם, איפה אתה? אני ממושב ליד אופקים. ממושב ליד אופקים? אוהד של? של הפועל באר שבע. הפועל באר שבע. אתה רוצה להתנצל בפני משפחת בוזגלו? אני מתבייש במה שקרה אתמול. בושה וחרפה, חלק מהאוהדים שלנו, לא כולם, אני מעריך בערך 15%, 20%. שקיללו אותו, אני התביישתי, אני מתנצל בפני המשפחה, השחקן הזה תרם לנו באליפויות. אנחנו לא שוכחים את מה שהיה, אני פשוט בוש ונחלם. אני שמח שיש אוהדים כמוך, אני שמח. רוב האוהדים, תדעו לכם שרוב האוהדים אצלנו, מחאו לו כפיים שהוא יצא חלק קטן שקיללו ואנחנו מתביישים בהם. אני שמח שיש אוהדים כמוך. כל הכבוד, יפה, כל הכבוד. כל הכבוד. הנה, ארי, אתה שומע גם אוהדים אחרים. כן, אלי, כן. מה? אז הכל טוב לכם. אף אחד לא שונא אותו. אף אחד לא שונא אותו. שתכניסו לכם את זה בראש. בקיצור, אתה רוצה להגיד שהבעיה היא לא בשחקן, היא באבא שלו. לא, בכלל הבעיה לא בשחקן. אוי, בואי, בואי. לכל אנשי הכדורגל שיושבים אצלך באופן, ולא יודעים שהבעיה זה לא השחקן. כן, אבל השחקן נפצע, אז אתה צועק לו בוזג לא מת, למי צעקת? למי צעקו? לשחקן. האוהדים סמכו לעדו של השחקן שהוא נפצע. זה עצוב, זה עצוב. אז מה אבא שלו? אז אבא שלו הלאה בסדר. השחקן הרקיד אתכם, הביא לכם תארים, הביא לכם את אירופה, הביא לכם את הכל. אני רוצה להגיד ששתי אליפויות, נכון? אריה, קודם כל, אריה, אוהד 52 שנה של הפועל באר שבע, תודה רבה לך, שיהיה לך ערב טוב. בבקשה, כי אנחנו מוצפים פה במאזינים, והרבה מבאר שבע שרוצים... תודה רבה. הרבה בזכות אור בוזגלו. נכון. תודה, אריה. מי זה יורם, כן? מה אמרת, יורם? רק את המשפט האחרון, לא שמעתי אותו? הריפויות האחרונות שלנו, הרבה בזכות אור בוזגלו, ולא נשכח לו את זה. אתה יודע גם מה תשכחו? שהוא הגיע לפול באר שבע, הפול באר שבע הייתה קבוצה... בתחתית הטבלה, היא לא הייתה בצמרת. בזכות מאור בוזגלו הגיעו עוד שחקנים טובים שהסכימו לחתום בבאר שבע, כי בוא נגיד לך משהו, לשחק בהפועל באר שבע לפני 4 שנים זה לא היה אטרקטיבי. היו צריכים להתחנן לשחקנים שיבואו לשם. נכון, נכון. אז זה מה שאתם צריכים לזכור. בזכות בוזגלו, הפועל באר שבע הפכה להיות אימפריה בחזרה, מה שהייתה בשנות ה-70. אני רוצה שתדעו בחיפה שלא כל האוהדים חושבים כמו האוהדים האלה. אני בטוח, אני בטוח שלא. אני בטוח שלא. יורם, תודה רבה, יורם מאופקים, תודה רבה לך. הנה, אנחנו שומעים פה דברים בהחלט, תודה יורם. הנה, דברים מעודדים, ויש לנו עכשיו מאזין נוסף, אודי. אודי, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב. מאיפה אתה, אודי? מירושלים.
מקריית שמונה. מקריית שמונה, וואי, הגענו מאופקים לקריית שמונה, אופקים באר שבע. כן, אודי, אודי מזרחי, נכון? כן, אנחנו איתך. תראה, אני אומר, עוד מעט נגמרים השבע השנים הרעות של מכבי חיפה. כן. ובשביל לתת לדרך חדשה ולתאר ככה את הקרמה הזאת, בוא ננמיך ציפיות. בוא נצא לשנה הבאה, השנה כבר הלכה. גביה, אני לא מאמין... להנמיך ציפיות אתה מדבר על העונה או על העונה הבאה? העונה כבר גמורה. אז מה אתה מדבר על העונה הבאה להנמיך ציפיות, מעכשיו? לא, אני אומר מעכשיו. אני אומר... העונה הזאת זה ברור, כל אדם בר דעת שהוא שפוי, מבין שהעונה הזאת היא גמורה, ומה שאפשר להרוויח ממנה זה רק את העונה הבאה. זה אומר לתת לשחקנים צעירים לשחק, למי שיש... יפה, שחקנים עם נשמה. אוקיי, בסדר גמור. עם רעב, לא שחקנים. אבל העונה הבאה אי אפשר להנמיך ציפיות, כבר מעכשיו אני אומר לך... לא, חייבים. אי אפשר. עזוב, זה לא ילך, זה לא ילך. זה לא ילך. איך קוראים לך, סליחה, איך קוראים לך? אודי, אודי מזרחי, מקריית שמונה. אודי, אודי, שנייה. אני אשאל אותך שאלה, אני שאלה מכוונת. בוא נצא עם נקודת הנחה שאתה ואני מסכימים ששבעה, שמונה שחקנים לא מתאימים למועדון הזה. בסדר? אתה איתי? אתה מסכים איתי? לא נגיד שמות. האם אתה אומר שמי היום השבעה, שמונה שחקנים האלה צריכים להבין שהם שנה הבאה אינם ולתת להם מינימום משחקים? בדיוק, אני אומר ככה. תעלה עם שחקני נוער רעבים שיש להם את הרעב ואת הנשמה להוכיח שיש להם מקום אצל הבוגרים, ולא לתת לשחקנים כאלה שהביאו לעשות פה סיבוב, אתה יודע, בשביל הפנסיה. יש בעיה, נגיד לך למה, כי תבוא האחרון שלנו... אבל רגע, אם דברים רגע על פנסיה, רגע שנייה, אנחנו גם פה צריכים את הפנסיה שלנו, אז יש לנו הפסקת פרסומות צרה על דקה ואנחנו מיד חוזרים. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. ברשת, באולפן גדי מס. כן, אנחנו חוזרים לשידור החי כמה של ספורט ברשת, ואנחנו עכשיו מיד גם אודי איתנו מקריית שמונה. אודי, רגע נצרף את רונן. רונן, אהלן, ערב טוב. ערב טוב גדי, ערב טוב לכולם. אלי לבנטל כאן, ניסן קיינס, מאיפה אתה רונן? אני מבאר שבע. מבאר שבע? אוהד של? אוהד של באר שבע. למה? מה? אתה יודע כמה אוהדים מכבי חיפה יש באר שבע? נכון, נכון. אני לא יודע אם לא כמו באר שבע. כן, בבקשה, בבקשה רונן, אתם רוצים להתנצל? אני רוצה להתייחס למה שקרה אתמול, ובכלל מה שקרה בשבועות האחרונים בהתייחס למשחק הזה. כמו שאני רואה את הדברים, הפרוז'קטורים כבר מראש היו מקוונים על המאץ'אפ הזה בין מאור לבין באר שבע, איך הוא יחזור, איך הוא יתנקם, מה תהיה הנקמה, כל הפרוז'קטורים הופנו לכיוונים האלה. עכשיו, אני חושב שהתוכנית מכבדת את עצמה, אנשים מכבדים את עצמם, למה לא מתייחסים למשחק הזה בצורה מקצועית, נטו, לבדוק את ה... אי אפשר להתעלם ממה שקרה אתמול. אבל אי אפשר להתעלם ממה שקרה אתמול. תקשיב, זה שיפור, אי אפשר להתעלם מזה, אתה חייבים להבין את זה. חברים, כדורגל זה משחק אמוציונלי.
כמו שבמכבי חיפה, עם המקרה של רפי דהן, שראיוף כיסח לו את הברך. אף אוהד של מכבי חיפה, ואני הייתי במשחק הזה, כולם היו מזועזעים, אף אחד לא צעק רפי דהן, מת כל האוהדים. אבל השלט, אתה זוכר את השלט שתלו אותו ברוב גאון על כל היציע של האצטדיון, אתה זוכר מה היה כתוב בשלט? את האמת אני לא זוכר, לא זוכר, לא זוכר, לא זוכר. אז תיכנס, תראה מה היה כתוב בשלט, דרך צלחה, או תצליח ל... כן, אבל זה היה אחרי שרפי דן גם הקנית את מכבי חיפה וקילל, בסדר, אוקיי. תשמע, אל תנסה להצדיק מקרה של קבוצה אחרת במה שקרה אתמול. לבנטל, יושב פה לבנטל, שחקן עבר מפואר בכדורגל הישראלי, ואומר לך, וגם אני אומר לך, אמנם לא שחקן עבר, אבל הוא אומר לך, אין תרבות בכדורגל שלנו. תבינו, תרבות של ספורט. אני אומר לך שמקרה כזה באנגליה... אגב, שנה שעברה הייתה פציעה. בשנה שעברה של... במכבי חיפה, ברך השם של המגן שנפצע, במהלך המשחק, ואני זוכר שכל הקהל, דרך אגב, הייתה עדה... ברך השם עבר לקריית שמונה, נכון? כן. מי זה? סן מנחם? סן מנחם, כן. כן, ברור, נכון. כולנו היינו במתח ובדאגה. מה זה? זה ילדים משלנו, זה ילדים מהבית. נכון, אני אומר לך, אבל אני זוכר, אבל לכן... אבל עוד פעם, דבר כזה צריך... מה קרה עם סן מנחם? כולם עמדו ומחאו לו כפיים, גם אוהדים של באר שבע. אני זוכר את זה, לכן הזכרתי. אני אלך איתך לבאר שבע. רק שנייה, אני אלך איתך לבאר שבע. שנייה, שנייה. שנייה, בוא נלך לבאר שבע. קרה לכם מקרה לפני חודשיים עם הקפטן שלכם. חודש וחצי, חודשיים. אין בן אדם במדינת ישראל שלא יחזיק אצבעות, שהוא יחלים, שהוא יבריא. אף אחד לא דיבר נגד. זאת אומרת, יש גם מקרים חריגים שצריך לדעת להתנהג. חלק קטן מהאוהדים של באר שבע התנהגו לא יפה. למאור בוזגלו, הוא לא היחיד שהביא את האליפויות לבאר שבע. חס וחלילה, אף אחד לא אמר את זה. אבל הוא חלק משמעותי. למרות שחשוב לחזור על הנתונים, מאור בוזגלו בארבע שנים אחראי על יותר מ-80 שערים בהפועל באר שבע, שסך כל הקבוצה... נכון, והוא הקמע אחראי על הרבה יותר ממנו. בסדר, בסדר. והוגו גרזן בקישור, חברים. אף אחד, חמוד, אליפות לא לוקחים לבד. מסי יש רק אחד בברצלונה. אף שחקן לא חתום על אליפות אחת. אתה מחזק את הטענה שלי. בסדר, ברור שהוא חלק מהצוות. רגע, שאלנו רגע את אודי, אודי, מה אתה אומר על הדברים האלה? אודי מזרח, רגע, רעונן מבאר שבע שלו גם את אודי מקריית שמונה, אודי, מה אתה אומר? גדי, אני חוזר ואומר, העונה הזאת נגמרה. אנחנו צריכים לתת לשחקני בית לשחק. אנחנו את הקרמה הרעה של רפי דן. הבעיה שזה טיפה סיסמה, ואני אסביר לך למה. כי תן לו רק אנשים משפט, תן לו, כן, בבקשה אודי. בשביל המנויים, בשביל היחץ, בוא נצא בהצהרה אחת, לשם שינוי אחרי 6 שנים רעות, בוא נצא בהצהרה, יש את הקהל שמכבי חיפה, הקהל יבוא, בוא נצא בהצהרה, שהשנה אנחנו מתחילים משהו מאפס. לא עם שמות מפורסמים שכבר עשו את השוק שלהם, ואחרי קריירה וגיל 30 שבאים לקחת פה פנסיה. בוא ניתן לשחקנים צעירים עם רעב לשחק. לא יכול להיות שכל שחקן של מכבי חיפה שעוזב 90% מהשחקנים מצליחים. את מי הבאנו? הבעיה שאת הדור הזה שהיית צריך אותו, שחררו אותו לקריית שמונה ולרעננה ולכל הקבוצות. עכשיו אני מסתכל לקבוצת הנוער, אני אוהב את כולם, אין שם אחד שמתאים לשחק בבוגרים כרגע. אין, מה לעשות? אפשר להחזיר חלק. אוקיי, אם אפשר, את חפשי אפשר להחזיר. בוא נסכם דבר אחד. בוא נסכם, רונן מבאר שבע, בוא נסכם דבר אחד. שבכדורגל אם שחקן נפצע, צריך לעודד אותו. חד משמעי. בוא, אתה יודע, אנחנו לא במלחמה, צריך לבוא ולעודד. אני מסכים, אנחנו מאוד אוהבים את מאור, מאור חלק בלתי נפרד, כמו שברק בחר אמר, מבאר שבע ומההיסטוריה שלה. אבל חבר'ה, יש לנו הרגשה בתור אוהדים של באר שבע, ששמו אותנו תחת זכוכית מגדלת, עם כל הלחץ שיש במכבי חיפה. מה לעשות, אתם הקבוצה האלופה, אתם הקבוצה הכי טובה. הבחירה במדינה. ככה זה. תן לי לשים את המשפט. חבר'ה, חיכו לאיזה רגע קטנטן, או איזה מיני סיבה. לא, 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 לא. ממש לא. אתה יכול להגיד את זה על מכבי תל אביב, כי רוב האוהדים של הקבוצות לא אוהבים את שלא אוהדים מכבי תל אביב, לא אוהבים את מכבי תל אביב, ושמחים לעדה שהיא לא מצליחה. לגבי הפועל באר שבע, אני אומר לך שאין אוהד של מכבי חיפה שלא פרגן לזה, ולא רצה שהפועל באר שבע תיקח ולא מכבי תל אביב. אבל אתה צריך להבין שברגע שאתם צוברים לעצמכם מוניטים ולוקחים שנתיים רצוף את האליפות, אתם הופכים להיות קבוצת הדגל של המדינה, המובילה של המדינה, אתם נמדדים ביותר מאשר רעננה או מכבי פתח תקווה, מה לעשות?
יש לזה מחיר להצלחה. זה כדורגל, זה משחק, ככה צריך להתנהג, וזה בני אדם שמשחקים. וזה ספורט, ואנחנו תסתכל על זה כפן. אנחנו משחקים שהוא יחזור מהר למגרשים, אנחנו מאוד אוהבים אותו. זה יופי, כל הכבוד. וזה הכי חשוב. רונן מבאר שבע, אודי מקריית. סיימנו בנימה חיובית. בדיוק, רונן מבאר שבע, אודי מקריית שמונה. תודה רבה לשניכם וערב טוב. תודה גדי. ערב טוב, אנחנו רוצים להפסקה של דקה פרסומות באתר או באפליקציה של רדיו חיפה ונחזור. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, ואנחנו כמובן, שוב, מהמשדר מיוחד היום, אני מודה לבטא שלא באתי ככה, אתה יודע, האנרגיות היו לא במיטבן, כי אתה יודע, סך הכל יעקב בוזגלו, הוא אחד מאיתנו כאן בתוכנית. כולם אוהבים את הילד, אני כל העודי הכדורגל בישראל. ברור, ויעקב בכלל הפך עוד אחד מאיתנו כאן בתוכנית, וחלק מאיתנו. עצוב מאוד על יעקב. ובוא לא נשכח, חצוב מאוד גם על מכבי חיפה, 10 נקודות מפלייאוף עליון. מקום תשיעי, גם זה עצוב מאוד. 16 נקודות של הפועל חיפה מעל מכבי חיפה. עזוב את הפועל חיפה. אני מקווה מאוד. אתה אומר, עזוב את הפועל חיפה. 10 נקודות מפלייאוף עליון. בשנים האחרונות אני אומר שהתרופה של מכבי חיפה זה הפלייאוף התחתון, וכל הזמן, מה שנקרא בלשון עם יצאו עליי, אז אני אומר, אם מכבי חיפה תדע למנף את הפלייאוף התחתון הזה לטובת המועדון, אז מאז יצא מהטוב. רגע, אבל אומר לי פה, מאזין אחרון לערב, אנחנו לא יכולים, אנחנו רגיל כבר בזמנים, והאווירה ככה, אל תתלה אותי. אז אבי איתנו, אלן אבי, ערב טוב. אבי? כן, מה שלומך? שלומנו טוב, לבן דלקני, סנקן, אז כאן למה, 3 דקות לסיום התוכנית. מאיפה אתה, אבי? אני מהקריות. מהקריות, או, מישהו מהאזור שלנו פה, בבקשה, כן. אוהד שאלה? ברור, מכבי חיפה. ברור. היום גם יש הפועל בקריות, כן? כן, אבל היום... כן, בבקשה. אני רוצה לדבר קודם כל על האוהדים, ממש ילדים קטנים, התנהגות לא ספורטיבית, כל הכללות שהולך באתר הזה, זה לא מכובד. מאחל למאור בוזגלו, קודם כל החלמה, קודם כל מהירה, שיחזור למגרשים. אמן. ואני רוצה לדבר עוד דבר שכל כך שקוף אתמול. אני כבר אמרתי איכשהו עלה עם הרכב שניסן אמר לפני כמה תוכניות, שהרכב הזה שהוא עלה, ידעתי שהם יפסידו. אין לנו קשר שעושה משחק, יש לנו שוער נורא גרוע. ממש... אני לא רוצה לשבור אותו, אני לא רוצה להגיד גרוע, אני רוצה להגיד בשלב זה של הקריירה, לא בשל, הוא לא מספיק טוב למכבי חיפה. בדיוק, אבל כרגע אני יכול להגיד עליו, אני אישית, כמו שאתה אמרת, הוא לא מספיק טוב. לא בשל, אני משתמש במילים, חבר'ה, אתם יודעים, יש שוער בריאל מדריד, יש שוער בריאל מדריד. בואו נשמע את אבי, כן, אנחנו מסיימים, כי... רק רוצה להסביר למה האספקט של המשחק רגל הוא מאוד קבוע, חשוב. קיילור נאבאס בריאל מדריד, אין לו משחק רגל, בגלל זה ריאל מדריד רוצה להחליף אותו. אבל תן לאבי, ניסן הקירי, כן אבי. אני אומר, שוער שיש, שהוא עדיין ילד, יש לו פוטנציאל, הוא לא מתאים למכבי חיפה בשביל לקחת אליפות, בשביל... לא יודע להסביר, קודם כל לקחו אותו לנבחרת ישראל. איך שמים שוער כזה יותר בנבחרת ישראל? המעמד שלו עוד יותר נחלש. הביטחון שלו ירד לקרקע. זה שלנו את המקצוען פה, לבנטל. לא, אני חושב שאלישה לקח אותו לנבחרת ישראל, ואחת הסיבות שאלישה לא מאמן נבחרת ישראל יותר,
זה גלאזר ועוד כמה החלטות הזויות שהיו לאליש שם. מה יש להגיד? חבר'ה, גם דוידוביץ' קיבל את ההפרודה הראשונה של מכבי חיפה בגיל 19 נדמה לי, אבל מה? הוא ידע לקחת את זה, הוא נכנס ושרה כוכב, והוא הדיח את בוני, שהיום מפרשן את מכבי חיפה, הוא הדיח אותו שהיה שוער נבחרת ושם אותו על הספסל. אבי, מה קרה עוד? יש לך חצי דקה לסכם? אני רוצה שככה, שמכבי חיפה, יעקב שחר, שישמע אותנו, צריך מגן שמאלי, פליימקר, שהיום אין את זה יותר. זה לא יעקב שחר, זה מועלך, צריך לשמוע אותנו. יעקב שחר. אתה יודע לדבר הולנדית? יעקב שחר. לא, הוא אמור לשמוע. זה אבי, יעקב שחר. טוב. אתה נציג הבעלים, אתה תעביר את זה למועלך. אין לנו אמצע שעושה משחק. יש לנו, שימו לב, את הקשרים אחוריים, כמו רועי קהת, כמו גל אלברמן, מ-16 מטר, פעם היו שחקנים בועטים לשער, היום הם מחפשים למסור. דיבטו לשער, אין לנו את זה. אין לנו את הדברים החיוניים של כדורגל. אזולה יחזור, אני מקווה שזה יחזור. אבי, לא יחזור, אזולה לא יחזור. זה יהיה פלופ יותר גדול למה שאתם חושבים. אבי, תודה רבה, אבי. הנה, לבנטל אומר לך היום. למה? סיכום, שלומי אזולה? כן, כי אם במכבי תל אביב הוא בקושי שיחק, ובקריית שמונה הוא לא שיחק. אבל פה בשביל לך משחק אחד ארבעה שערים. אחד, זה לכל העונה. אלי לבנטל, ניסן קיינס, ניסן, קודם כל נסיעה טובה. תודה רבה. תעשה חיים בלונדון. תודה רבה. אתה הולך להביא את זה רכש למכבי חיפה? לא, אני הולך לראות את תומר חמד, אני הולך לראות את ארסנל צ'לסי, אני הולך לראות קצת את הקריסמס. די, די, הרקת אותנו. תביא זנזיבר, לונדון, איפה הוא בכל העולם? ניסן הפך להיות... אנחנו משתדלים לנו. כן, כן. עובדים קשה. אבל אתה תפסיד פה משחק של מכבי חיפה. שאביבית ואתה תהנו במשפחה. יש היום את האפליקציה, רואים את זה בשידור. אתה תעקוב אחרינו בשידור ותוכל להגיב כמובן. בהחלט. תודה, ניסן, נסיעה טובה. לבנטל, כמובן הגדול, תודה רבה. תודה רבה לך, אבירם, שהיה להפקה בביצוע טכניקה באולפני רדיו חיפה. אני גדי נס, מאחל לכולם ערב טוב. להשתמע מחר. איציק אהרונוביץ' וליאור חזקאל יהיו כאן באולפן. להשתמע.